כשאני מסתכל על הפרדסים בארץ ישראל ונזכר בריח הפרי הדר, בריח של הפריחה, מסביב לבית שבמקום משחקים הילדים בחצר, שפותחים את הדלת ומקבלים אותך בסבר פנים יפות בהכנסת אורחים, במטעמים, ואז אתה נזכר בביתם של רינה ומהרן, שאכן הרגשת מנוח שבאת ממרחקים, הרגשת בבית. כי במקום לא רק היית כאורח, אלא גם יכולת להיוועץ יחד עמו על כל הבעיות השעה וכל ההתלבטויות שיש לך בתור אולי חייל בודד, סטודנט בודד בארץ. כשאתה נוגע באבני הכותל ומבקר במערת המכפלה בחברון, אכן אתה נזכר שלוחמים וקצינים כמו מהרן אכן מסור את נפשם למען שלמות הארץ, בכדי להשיב את ארץ אבות לידינו ב-67 מלחמת ששת הימים. כשאתה נזכר במלחמת יום הכיפורים ב-73, בכך שאכן מחבל שהיה מתחבא, ירה ברגלו, שנתפס המחבל, באו, מה נעשה מהרן? מה נעשה עם המחבל הזה? אכן הוא אמר, תעזבו אותו. בטח יש לו הורים שעוד מחכים לו. כיוון שהוא נתפס, חי, אל תיגעו בו. תמסרו אותו לשלטונות, למעצר. כשאני מסתכל ונזכר בג'יפ שלו, אכן עם הג'יפ שהיה עושה מסביב ביום מאות קילומטרים, טולקרם, ג'נין, חברון, והיה חוזר לכפר סבא, נזכר עם הרכב הזה כמה מצוות גם היה עושה. נזכר בכך שהיינו מבקרים יחד במרכז הקליטה, יחד עם מטעמים, מאכל ופירות וירקות ובגדים, אכן, לעולים החדשים שהיו באותו מקום, שהיו מחלקים והיו מביאים לחלוקה. כשאני מסתכל על שטר כסף, אכן אני נזכר במתן סתר שהיה למהרן, שבכך שלא רק שהיה מגייס כסף למשפחות, לחלוקה, אלא גם כן נזכר שלזכותה יזקף, אכן בתור נשיא ארגוננו, בכך שהוא תמך ועשה בהיוועצו איתו על מנת להביא 2,250 סטודנטים לארץ ללא תשלום לתגבור היהדות שבהם, יחד עם העצמת משפחה היהודית והכשרת המנהיגות צעירה. כי בכך אכן הוא האמין. ברגע שעמד לצידי יחד עם אחיו, השם ישמרם לטוב, כל אחד ואחד שפתח את ליבו ופתח את ביתו על מנת שנוכל לראיין סטודנטים בכדי להביא אותם לארץ. כשאני נזכר בבית דין הרבני, שבתור רב ודיין מבקר במקום, אני נזכר בדמותו איך היה פועל ועושה יחד עם דוד דניאל על מנת להזיר את עניין של הגיורים של גרי צדק, וגם תומך ויועץ בכל נושא של מסורבות גט והיתרי עגונות, בתמיכתו בארגון והיוועצו עמו. כשאני מסתכל על בית הכנסת שהיה מתפלל בו, אכן אני נזכר את השכמת הבוקר שלו. אני נזכר בכך שהיה בין הראשונים שמגיע לבית הכנסת על מנת לקרוא את התורה, על מנת לקרוא ולהיות בין העשרת הראשונים למניין, ולהרביץ תורה ברבים וללמד תורה.
שאני נזכר בקשישים שאני רואה, ואכן נזכר בכיבוד אב ואם שלו, שמעל ומעבר במסירות נפש לקחת את כל המשפחה ללוס אנג'לס, רק על מנת לקיים את מצוות כיבוד אב ואם, שאכן נלקח ממנו במשך כל השנים שהיה רחוק מהם, בכך לקיים בית ליד בית, לקיים את מצוות כיבוד אב ואם, על מנת שלא ימשיכו לדאוג לו, אלא יהיו במרחק ראייה אחד מהשני. אכן, כשאני נזכר בחתונה, אני זוכר איך היה משמח חתן וכלה עם הפצע שהיה ברגלו, שבכל זאת עבר איזושהי תאונה ופציעה קשה שהיה בשיקוף וכיוצא, אבל היה איתן והיה אמיץ, מרים את החתן על כתפיו והיה משמח חתן וכלה והיה רוקד עם החתן. שאכן אני נכנס לחדר העבודה שלי, אני נזכר בו כיועץ חינוכי, כמטפל זוגי, אני אכן נזכר בו בכך, בדמותו, איך היה תומך ומסייע לכל אחד ואחד באשר הוא. כשאני מבקר באקדמיה, אני נזכר בו כקצין חינוך שלמד משפטים ולמד מדעי המדינה, ואכן היה נותן מעצותיו בכל פעם שהייתי מזמין אותו בלוס אנג'לס, בהרצאות בכל נושא של דיפלומטיה ציבורית, בכל נושא של הסברה ישראלית, אכן לא רק בתור נשיא של הארגון, אלא בתור קצין חינוך, בתור חבר, בתור בן דוד, היה עומד לימיני, ואכן היה מדריך אותי ומנחה אותי איך לפעול ולעשות ולהעביר את ההרצאות, אם מתוך תורת הנאום, אם בכך איך להעביר את המסרים הציוניים לאותם הציבור שיושב בארצות נכר. כשאני מסתכל על כל מה שנלמד ממנו, על דמות שלו, כשאני נפגש עם הדיפלומטים בחוץ לארץ, אכן נזכר בדמותו שאיך היה פועל למען ביטחון ישראל, ואיך היה מקבל כל אחד ואחד באשר הוא יהודי, וכל אדם באשר הוא היה מדבר אליו, היה מקבל כל אחד בדרך האנושי ביותר. כי אכן, לא רק שהוא היה צנוע בטוב לב ומסייע לכל אחד באשר הוא, אלא היה בו מידה גדולה של ענווה. עד כמה יש לנו ללמוד ממידות התרומיות האלו, שאכן ניחונו ילדיו, בניו שיהיו בריאים, ומאחוריו אכן עמד אישה נהדרת, רינה, שתמכה בה בכל הדרך, בכל המעשים, פועלו, בכל החלטותיו, שהשם ישמרה בטוב ובנעימים, ואת בניו ואת תלותיו, שכן ימשו בדרך האבות, ימשיכו בדרך הזאת, בתכונות הנעלות ביותר, שהוא הנחה אותנו והתפה דרך, על מנת להגדיר תורה ולהדירה. ואכן, כל מה שעשה, נזכב לזכותו עצותיו, ונזכב אכן במפעל הכביר יחד איתו שאנחנו פועלים ועושים במיזמים החינוכים. כל דברים שנאמרו אכן יהיו לעילוי נשמתו של מהרם בן ויקטוריה ויעקב רוח השם כנחינו בגן עדן, שפעל ועשה רבות למען שמו יתברך, להרביץ תורה ברבים, להיות לוחם לשלמות הארץ ויישוב ארץ ישראל, וכן בחינוך בנים ולוחמים בדרך האבות. שיהיה זכרו ברוך.